האמת שלא, האמת שלא, אבל כדורסל יש כאן, ואנחנו ממש הרגע יוצאים לדרך כשהכדור הראשון נופל לידיים של האיש הכי מסקרן במכבי חיפה, דונטה סמית. הנה אבי בן שימול, מעביר כדור ראשון לרומן סורקין. בן שימול, קפטן מכבי חיפה. בא המשחק הערב, אלה בריין אש. מעביר את זה לרומן סורקין. חודר פנימה, הכדור הזה לא נכנס. בלקשיר על הריבאונד, מעביר את זה לזה הקזיס. תומאסון יורה מהפינה, ג'ו תומאסון מחטיא, בלקשיר ובלקשיר. שתי נקודות ראשונות, עולה על הלוח קרי בלקשיר. גלבוע ערב עם זר אחד פחות. פטריק יאנג שלא נמצא כאן הוא ביקש לעזוב, מה שאומר שהרבה מאוד מהמעמסה ייפול הערב על הכתפיים של בלקשיר. גריס דאו, קדנציה השנייה שלו בישראל, יפתח זיו עם עוד ריבאונד, אבל הכדור הזה יישאר של מכבי חיפה. בן שימול, סורקין מהפינה, סורקין מחטיא. עוד החטאה של מכבי חיפה מהשדה, ותומאסון להתקפה חדשה של גלבוע. סורקין קוטף את הכדור הזה כמו שחקן כדור אף, ומוביל את התקפת המעבר הזו בעצמו רומן סורקין. לדונטה סמית, זריקה ראשונה של דונטה הערב. עוד החטאה מהשדה של מכבי חיפה, 0-4 כבר לירוקים. תחזית, לבנה, יסרור, עברה. יופי, יופי זיר. מספר 9, חיפה סורקין, עברה ראשונה. בן שימול, מכבי חיפה מחפשת נקודות ראשונות ערב. בוא הזה בחוץ. קריס דאו מוביל את ההתקפה של מכבי חיפה מול תומאסון. נש לא כל כך מרוכז שם. חיפה קצת חסרת רעיונות בדקות הראשונות של המשחק הזה. אולי פנימה עם סורקין מעל בלקשיר, זה שוב בחוץ. מכבי חיפה לא מצליחה לייצר נקודות. תומאסון, ליפתח זיו, נותן את זה יפה לבלקשיר. תומאסון קלה כבר מהבלטה הזאת, הפעם הוא מוותר. הנה בלקשיר, קצר. קזיס על כדור חוזר בהתקפה, וזה הקזיס. מעלה את גלבוע גליל ל-5-0. בן שימול לדונטה סמית. סורקין עד הטבעת, ורומן סורקין. נקודות ראשונות בסטייל. לאורחים מחיפה. אבל יפתח זיו מחזיר מיד וסל שלו. אבי בן שמעון מול יפתח זיו, שני דורות של רכזים ישראלים אחד מול השני. דאו לא מסתכל על הסל. סורקין לבד לגמרי, רומן סורקין.
וסורקין גם שם את זה בפנים. בלקשיר גב לסל, יפתח זיף לשלוש, מחתים. האלמנט שיפתח זיף הכי צריך לשפר במשחק שלו, הזריקות לשלוש, ודי קריס דאון נופל שם חזק. יש שם סל, למרות הניסיון היפה של תומאסון לחסום. וקריס דאון ילך אל הקו. שבע שבע, בלקשיר מולו נש, בלקשיר הרבה כוח, לא פותח כל כך טוב את המשחק יריב בלקשיר. הכדור עכשיו הולך לבריאן נש, נחסם אצל בלקשיר. הכדור יישאר של מכבי חיפה. יפתח זיו לעוד התקפה של גלבוע גליל, 7-7. מחזור הפתיחה של הליגה הבלקנית דלה ספורט. תומאסון מחטיא, סורקין על הריבאונד. אבל סורקין מאבד, כמעט מאבד. שוב, כמעט מאבד. או שכן מאבד, או שלא מאבד. דונטה סמית לחברו הטוב, קריס דאו מחטיא. הרבה בלגן על הפרקט, דאו לא נוחת כל כך טוב. קזיס מוביל את ההתקפה הזו. הרבה מאוד בלגן על הפרקט. הנה יפתח זיו, קרי בלקשיר לתומאסון, ותומאסון פוגע. 5 נקודות לג'ו תומאסון, הקלה המוביל של גלבוע גליל עד עכשיו. איזה כדור של דונטה סמית לקריס דאו, וזה בדיוק מה שיודע לעשות דונטה סמית, לעשות את כולם סביבו יותר טובים. 0 נקודות יש לו לדונטה, אבל כבר 2 אסיסטים. קזיס בינתיים קצר, סורקין על הכדור החוזר, ולבריאן נש ינסה להריץ את מכבי חיפה. סואנה צועק לו ללכת קדימה, נש עד הסוף עם הלוח. יתרון ראשון הערב למכבי חיפה. שתי הקבוצות קולות באחוזים רעים מאוד מהשדה. הרבה מחמאות כאן מהספסל החיפאי על המהלך ההגנתי הזה. חילופים עכשיו בשתי הקבוצות. מכבי חיפה, גם ולדז, גם צ'וברוויץ', גם מייקל בריסקר תכף ייכנס. בגלבוע גם כן חילופים מרובים. נתנאל ארצי ועמית גרשון עולים מהספסל. תומאסון על קו העונשין, הדור השני בחוץ, ואנחנו בשוויון 11, כשאת ההתקפה מוביל לבריאן נש של מכבי חיפה. בן שימול הולך עד הסוף, מנסה משהו יפה מאחורי הגב, זה מגיע לצ'וברוויץ' שלא מסיים את זה היטב. גליל כבר רצה, גלבוע גליל, הנה יפתח זיו.
אלמנט ההפתעה בהתקפה הזאת קצת הולך לאיבוד. יפתח שלשה שנייה, ערב של יפתח זיו, שוב זה קצר. אירון ולדז, על הכדור החוזר. שימו לב לאחוזים משלוש. גלבוע גליל אחת משבע, מכבי חיפה גם כן אחת, אבל משלושה ניסיונות אין עבירה. קובעים השופטים. הכדור הזה יוצא החוצה לבן שימו, לצ'וברוויץ'. שוב הוא מקלקל לבן שימו לאסיסט, וצ'וברוויץ' פעמיים לא מצליח לשים את הכדור הזה בפנים. תומאסון רץ את כל המגרש וילך אל הקו. הראשונה של ג'ו תומאסון מקו העונשין. שוב תומאסון מחטיא מהקו, לא כל כך התחיל טוב מהטווח הזה. אחת מארבע לתומאסון מקו העונשין, נתון לא כל כך טוב לגארד. בן שימול לנש עם הגב לסל מולו נתנאל ארצי. נש עד הסוף סוחט את העבירה. שתי הקבוצות ממשיכות להחטיא כדורים מקו העונשין. מכבי חיפה 2-4 אחרי ההחטאה הזו של נש. נש עוד פעם ועוד החטאת עונשין. שתי הקבוצות פשוט לא מצליחות לקלוע מקו העונשין. 2-6 לגלבוע גליל, 2-5 למכבי חיפה. התוצאה עיניכם הרואות 11-11, סקור מאוד נמוך שמשקף כדורסל די מפוזר של שתי הקבוצות. מפתחים מגיע לעשות קצת סדר ונותן לגלבוע גליל 13-11, 4 נקודות ליפתח זיו. ועד עכשיו נש, אפרופו משחק מפוזר, ינסה עכשיו לייצר מהלך קצת יותר מאורגן. לבריין נש הולך הרבה לסל, הבחור הזה סקורר, לא סתם הוא היה מלך הסלים בליגה הארגנטינאית. בכל פעם שהכדור אצלו הוא מנסה ללכת לסל, בינתיים זה עובד לו לא רע. לבריין נש 4 נקודות יש לו עד כה, אבל בצד השני, קרי בלקשיר עם שלשה. ואם אתם מסתכלו מקרוב על קרי בלקשיר, שימו לב שהוא לא דורך על רגל שמאל בכלל, על העקב השמאלי שלו. שימו לב, עכשיו בתחתית התמונה, סלם שלנו איזן סוגר עליו, הרגל השמאלית שלו קצרה במספר סנטימטרים מהרגל ימין, ולכן הוא לא דורך בכלל על העקב השמאלית. למרות זאת, הוא משחק לגמרי באופן רגיל בגלבוע גליל. אפילו אומרים שמדובר בשחקן שהוא לא פחות מפוטנציאל NBA, אז מאוד מעניין לעקוב אחריו גם הערב. עד כה 5 נקודות ו5 ריבאונדים. כן, עכשיו אני שומע. אני משער לעצמי של לבן מרסר, אבל אתה כל כך אכבר שיכול להיות שהיה איזה מישהו בשנות ה-60, אז אני לא יודע, אני יודע רק על לבן מרסר. נתנאל ארצי לא היה אלוף ישראל בשחמט, הוא גם לא מקום שלישי, אבל שלשות הוא יודע לקלוע, ואלה הנקודות הראשונות של ארצי. משחק בעצם מול קבוצת נורה, ונתנאל ארצי בינתיים דונטה סמית עדיין לא קלה הערב, בעיקר מוסר, הפעם הוא גם מאבד. גרשון מריץ את ארצי, שילך לעוד שתיים, לא! כדור הזה נופל לידיים של צ'וברוויץ', וקריס דאו ינסה לגמור את הרבע הזה עם מכבי חיפה. נמצא לטובת מכבי חיפה, סמית לוולדז, לשלוש אירון וולדז לא פוגע, דאו על הכדור החוזר, שוב וולדז זורק
מהר מדי לדעתו של דניאל סואנה, וסואנה גם צודק, כי לגלבוע יש עכשיו זמן לייצר נקודות במהלך האחרון. חן חלפון ילך אל הקו, הוא לא ילך אל הקו בעצם, כי למכבי חיפה עדיין אין ארבע עבירות קבוצתיות, לכן העבירה הזאת היא עדיין נחשבת לעבירה חכמה, או שבעצם כן ילך אל הקו. קובע הזמיר לי שהעבירה נעשתה במהלך הזריקה או במהלך התנועה של חן חלפון לסל, ולכן הוא הלך לקו העונשין. חלפון מגיע לכאן אחרי, הייתי אומר חצי עונה, אבל זה היה הרבה פחות, הוא הגיע לליגת הקורונה למכבי ראשון לציון אחרי שאחד השחקנים הטובים בלאומית בליצור יבנה, נקודות ראשונות שלו הערב. נקווה בגיל 24 לעשות את קפיצת המדרגה ולהפוך להיות שחקן ליגת על לגיטימי. בינתיים הוא עם אחת מאחת ושתיים משתיים בעונשין. למכבי חיפה יש עוד שנייה ושש עשיריות עד לסיום הרבע הזה. דנטה סמית כמעט מחליק, דו אפילו לא יזרוק את הכדור הזה, והרבע הראשון מסתיים ב-21 לגלבוע גליל, 15 למכבי חיפה. אז הנה רשימת הקלעים, מה שבולט כאן שרק שלושה שחקנים עלו על הלוח במכבי חיפה, ריס דאו, רומן סורקין ולבריין אש. בלקשיר מוביל את הקלעים של גלבוע עם 5 נקודות. אנחנו יוצאים לדרך עם הרבע השני, דניאל ססון על הפרקט בגלבוע גליל. קזינס מעביר את הכדור לרוחב המגרש, ארצי מחתים, סורקין עם הכדור החוזר, סורקין כמעט לא עובר את החצי, ואבי בן שימול גם כן לא מצליח לעשות את זה למרות ששחרר את המסירה. שמונה שניות, כדור גלבוע גליל. ארצי מול דונטה סמית, חן חלפון לוקח את השלשה, חן חלפון מחטיא, גלבוע באחוזים לא טובים מחוץ לקשת הערב, 3 מ-12
מה-11. אבי בן שימול מולו חן חלפון, קריס דאו לדונטה סמית, עד עכשיו בעיקר מתרכז בלנסור, לא הולך לו טוב, קזיץ. התקפה הזו קצת נעצרת, ארצי מקבל את המטר ונתנאל ארצי ממשיך לייצר נקודות עבור גלבוע גליל. זו כבר הנקודה השישית שלו, שתי שלשות לארצי. רון סי לגלבוע גליל, 9. בן שימול, חן חלפון ממשיך להציק לו. בן שימול עדיין לא בא לידי ביטוי הערב כאן בגנר. 0 נקודות. דאו משאיר את חיפה עם הראש מעל המים, 8 נקודות יש לו. חנוכי סורקן עוד פעם לא, או סורקי לא יוצא מספיק טוב. דונטה מוביל את ההתקפה הזו. מוציא את זה לוולדז. בן שימול, הולך עד הסוף בן שימול, כל כך הרבה פעמים אבי בן שימול עשה את המהלך הזה, וגם עכשיו. זה הולך לא טוב, הוא ילך אל הקו גם לזריקת הבונוס. שימול קולע גם את הזריקה השלישית ומכבי חיפה מורידה את הפיגור ל-24-20 אחרי שגלבוע כבר הובילה ב-9. קזיץ מולו בן שימול, שני שחקנים ששיחקו בעונה שעברה בשתי קבוצות שונות כאן בישראל. חנוכי חצי מרחק, יותם חנוכי נכנס היטב למשחק, אחד מהשחקנים שזכו עם נבחרת העתודה באליפות אירופה כאן בישראל, יותם חנוכי. בינתיים כבר בן שימול לדונטה, דונטה עדיין בלי נקודות, מוציא את בן שימול מחוץ לקשת, מקבל בחזרה דונטה, חוסר תיאור שם בהגנה של גלבוע, דונטה עדיין מחפש את הנקודות הראשונות שלו. שימו לב לאחוזים מהשדה של שתי הקבוצות, לא מפוארים הייתי אומר. דאו, חלה המוביל של מכבי חיפה עד עכשיו, קריס דאו, מהלך של סל ועבירה של קריס דאו, השחקן הראשון הערב באחת משתי הקבוצות שמגיע לדאבל פיגרס. 10 נקודות לקריס דאו. גלבוע גליל, טיימאוט, גלבוע גליל. 13, גלבוע גליל, חלפון עם עבירה ראשונה. אז הסל הזה של
המשל הזה של קריס דאר מוריד אותנו לפסק זמן שלוקח ליאור לובין. קריס דאר משלים מהלך של 3, מביא את הקבוצה שלו ל-23 נקודות מול 26 של גלבוע גליל. קזינס לגרשון, קזינס לנתן אלארצי, מחליק טיפה, דאו מפריע לחנוכי שמוציא בכל זאת צריקה, זה לא הולך טוב לחנוכי, והנה בן שימול זה מסירה לנש, אין שם עבירה, חנוכי לגרשון, הטעיה אחת של עמית גרשון, ועמית גרשון שם את זה בפנים. הנשק העיקרי שלו, של עמית גרשון, הקליעה מחוץ לקשת. עונה שנייה שלו בגלבוע גליל, עכשיו חנוכי חוסם את נש, ששוב הולך עד הטבעת, קזינס, גרשון אותה בלטה, לא זורק, קזינס שוב, קזינס הערב. שתי נקודות. תומסון, איזה כדור לחנוכי שהורס לו אסיס נפלא אותם חנוכי. מחטיא בצורה די מרושלת מתחת לסל. נש עד הסוף. זה לא נכנס לבריין נש, אבל הוא ילך אל הקו. נש שוב מחטיא מקו העונשין לבריין נש, כבר החטאה שלישית שלו הערב מהטווח הזה. סל יפה מאוד של עמית גרשון, 5 נקודות רצופות, גלבוע כבר עם 31 מול 24 של מכבי חיפה. נש חצי מרחק לבריין נש, מתעקש. תומסון, בן שימול מנסה לתפוס אותו בעבירה, תומסון, איזה סל של ג'ו תומסון. גלבוע גליל חוזרת ליתרון השיא שלה בין 9 נקודות, והסל הזה של תומסון גורם לדניאל סואנה להזיק פסק זמן. הוא רואה שהקבוצה שלו קצת מאבדת את זה, קצת יוצאת מהקצב.
תומסון קולע, סוף סוף הוא עושה את זה מהקו. שבע נקודות לתומסון וגלבוע גליל. לראשונה הערב ביתרון דו ספרתי. דאו לאירון ולדז. לא ממש בא לידי ביטוי הערב ולדז. עפירת תוקף של רומן סורקין. סורקין פתח טוב אבל קצת נעלם מעט הדקות הראשונות. עכשיו סורקין גם יורד לספסל עם שתי עבירותיו. כן, לא מתחשבת, גם נוטה סמית לא נראה כאילו ממש בא הכי מרוכז לאירוע הזה. אפס נקודות יש לו עד עכשיו לדונטה, אבל למען האמת רוב השחקנים של מכבי חיפה לא ממש כאן. רומן סורקין התחיל טוב, אבל הוא על הספסל עכשיו עם שתי עבירות. מייקל בריסקר מאבד וגם הוא עם אפס נקודות, כשהבחור עם הכדור עמית גרשון עם חמש נקודות והרבה מהלכים יפים. חנוכי עכשיו ילך אל הקו. גלבוע לגמרי שולטת בקצב של המשחק הזה עד עכשיו. תומסון השחקן לא ספק הטוב ביותר של ליאור לובין, 7 נקודות, 4 ריבאונדים ושליטה כמעט מוחלטת בקצב המשחק. אבל אם אני דניאל סורנה, אני הייתי מוטרד מכמה דברים. קודם כל אמרתי קריס דאו זה נקודת אור, 11 נקודות, אבל לבריין אש עושה רושם על פניו של שחקן טוב מאוד, סקורר, אבל לפעמים קצת מכריח, וכשלא הולך לו אז לא ממש נראה טוב. אנחנו ראינו אותו כאן מתעקש ללכת לסל פעם אחר פעם, למרות שהיו לו אפשרויות קצת יותר טובות. בינתיים לבריין אש עומד על 5 נקודות, והקבוצה שלו במינוס 11, כשחנוכי ילך אל הזריקה השנייה, וחנוכי כבר מעלה את זה ל-12, עקרון השיא של גלבוע גליל הערב. מכבי חיפה ממשיכה להחטיא כדורים קלים. סואנה עם חילוף כפול שנדחה בשניות ספורות. ריינש מקבל עבירה בלתי ספורטיבית וגם יורד קצת עצבני לספסל, בזמן שהיתרון של גלבוע עומד על 12 נקודות. וג'ו תומסון יוביל התקפה חדשה של בעלת הבית. מולו מייקל בריסקר קצת בורח לו, אבל תומסון זריז מאוד. גרשון, מטעה יפה. קזינס לחנוכי, הכדור זז היטב בהתקפה של גלבוע. בסופו של דבר זה מגיע לגרשון. איזה סל של גלבוע גליל, 38-24. זה אולי לא דנק, זה אולי לא מרהיב או מרשים, אבל זה היה הסל הכי יפה עד עכשיו במשחק. התקפה קבוצתית לתפארת של גלבוע גליל. שוברביץ' לבן שימול, בן שימול לשוברביץ', סל ועבירה. שילוב בין שני החבר'ה הוותיקים, אבי בן שימול ואלכס שוברביץ', ביחד הם כמעט בני 70. יפתח זיו חוזר אחרי דקות ארוכות על הספסל, ולמען האמת גלבוע גליל רצה יפה בלעדיו. ג'ו תומסון ליפתח זיו. חנוכי לא לוקח את הזריקה. יפתח זיו, איזה כדור ליותם חנוכי. כדור סל יפה זה של גלבוע גליל בדקות האחרונות. קבוצתי לתפארת. דונטה סמית, ברוך הבא דונטה סמית, נקודות ראשונות.
לאחד הזרים הטובים ביותר ששיחקו בישראל בעשור הקודם, אם לא הטוב שבהם. 2 לדומטן, 28 לחיפה, 40 לגלבוע גליל. לקשיר, הרבה כוח יריב לקשיר. וגם עם הטבק. דונטה. לבן שימול. שוב לדונטה. לקשיר גדול. ודונטה, תרשמו לו עוד עיבוד. איזה עיבוד זה של דונטה סמית. שלישי כבר הערב. צעדים של הפתחתים. עיבוד רודף עיבוד. אבי בן שימול לא מצליח למצוא את הנתיב לטבעת, חלפון מציק לו כל הערב. שוב לצ'וברביץ', צ'וברביץ' לא ממש פוגע. זיו מוביל התקפה מהירה, יפתח זיו. בלקשיר נשאר לבד לגמרי, מחתיק. בן שימול על הכדור החוזר, דונטה רץ בצד השני. בריסקר, דונטה מאתר את חברו הטוב קריס דאו, מחטיא את זה. חנוך עם ידיים ארוכות. תומסון, זריקה מהירה של תומסון, לא נכנס. חן חלפון, בלקשיר לתומסון, וגלבוע גליל נהנית כאן על הפרקט בדקות האחרונות יותר משהיא בורחת. אלי, גלבוע גליל נהנית. גלבוע גליל משחקת כדורסל קבוצתי שפשוט כיף לראות. כשלא הייתם כאן, פשוט כל סל בצבע, כל סל לתפארת. הכדור זז יפה בהתקפה, פעם גרשון מסיים, פעם תומסון מסיים, פעם חן חלפון מסיים, פעם חנוכי מסיים. באמת כדור סל טוב, קבוצתי ויפה של גלבוע גליל, והיא מובילה בצדק כאן 44-30, אחרי שראינו קודם את סלקס צ'וברביץ' מייצר נקודות בצבע עם הלוח. חן חלפון עכשיו עם הכדור, בינתיים בסדר. דווקא מי שזרק לו איזה הערה כזאת שלא כל כך נעים לשמוע היה לבריין נש, שקיבל פה עבירה טכנית וירד לספסל די עצבני. אז לפחות בגזרת דונטה סמית דניאל סואנה הדברים רגועים, לפחות לא משהו שהיה בולט לעין. בינתיים החבר הטוב של דונטה סמית, קריס דאו, שומר על מכבי חיפה בתמונה. 11 נקודות יש לדאו, ועכשיו הוא גם ילך לקו העונשין. אני לא כל כך שמעתי את הסוף של השאלה, אני אשמח אם תחזור עליה. לאו דווקא עם הראש בקיר, פשוט נראה שבשלב הזה של העונה הקבוצה קצת פחות מתואמת. דונטה סמית יש לו כבר שלושה עיבודים. אבי בן שימול, אתה רואה שהוא מנסה לנהל את הקצב, מנסה לנהל את המשחק, אבל זה עדיין לא השליטה של אבי בן שימול של אילת. אז הוא גם בעיה. עוד בעיה שלא דיברנו עליה, זה הזר הרביעי, אירון ולדז, שלא ממש בעניינים. Thank you.
יפתח זיו יחדש את ההתקפה של גלבוע גליל. אנחנו 45 שניות לסיום המחצית הראשונה, שליטה כמעט מוחלטת של בעלת הבית כאן בעניינים. הנה יפתח לחן חלפון, יפתח זיו מעביר את זה לבלקשיר, חנוכי לחן חלפון, עוברת שוב רביץ' כאילו הוא לא שם, חן חלפון, איזה סל של חן חלפון. הבחור הזה לפחות במהלך הזה מראה שהוא שווה ליגת העל, שווה את האימור של יורלו בן לקח עליו. סל גדול של הבחור הצעיר הזה, שיוכל להשלים גם מהלך של שלוש מקו העונשין. חלפון משלים מהלך של שלוש. סורקין, חיפה במינוס 17, התקפה אחת. אבי בן שימול כמובן יודע את זה. לסורקין, שוב בן שימול, הולכים לדונטה על חנוכי. סורקין מתפנה לשלשה, סורקין מחטיא, נופל לידיים של קריס דאו שמגלגל את זה עם הלוח, אבל יוצא רק עם עבירה. קריס דאו הערב מהעונשין 5 מ-5. דאו, 2-2 מהעונשין, עכשיו הוא ירד לספסל. שוברביץ' נכנס. 3:07 יש לגלבוע גליל כדי לעשות כאן משהו. יפתח זיו מנסה כדור ארוך, שוברביץ' גונב אותו, בריסקר, יש לו זמן גם לעשות עוד סל, מייקל בריסקר, הכדור הזה לא נכנס. והמחצית הראשונה מסתיימת, שגלבוע גליל עם 49, מכבי חיפה 34, 15 נקודות יתרון לגלבוע גליל, שלמען האמת מובילה כאן בצדק אמור. אנחנו יוצאים לדרך עם המחצית השנייה במחזור הראשון של דאלאס ספורט הליגה הבלקנית. גלבוע גליל ביתרון 15 על מכבי חיפה. אכן, עדיין 49-34, ומכבי חיפה כבר בפוזיישן הראשון ממשיכה את הקו שלה במחצית הראשונה וחתומה על איבוד כדור. זו הייתה עבירה שלישית של רומן סורקין, פעם שנייה כבר הערב שרומן סורקין נתפס בעבירת תוקף. שימו לב, מכבי חיפה עם 8 איבודים מתחילת הערב הזה לעומת 5 בלבד של גלבוע. עכשיו זה גם האיבוד השישי של הקבוצה של ליאור לובין, ובן שימול מריץ את ההתקפה של מכבי חיפה. דונטה סמית התקשה מאוד מול ההגנה הלוחצת של גלבוע במחצית הראשונה. סורקין עובר יפה את בלקשיר סורקין, ונקודות ראשונות לרומן סורקין. לוקח את הריבון של עצמו פעמיים, לא מספיק טוב. סמית, הישר ליפתח זיו. קזינס לשלוש, לא טוב. בלקשיר נטפל שם על הכדור.
קונטס מיטלר, קריסדאו לשלוש, קריסדאו פוגע ומכבי חיפה מורידה לעשר. קריסדאו ספק הנקודות העיקרי של מכבי חיפה, יש לו 18 נקודות מתוך ה-39 של הירוקים מהכרמל. תומסון ליפתח זיו, ליפתח זיו בחצי דקה פוגע טוב, סורקין לבית שימול, הוא לא יפתח זיו, סמית מרבה כוח מאתרת בן שימול מתחת לסל, אבל מכבי חיפה הערב מחטיאה לאפ אחרי לאפ, וקולנגי תופס שם את בן שימול שאומר מילים מיותרות. עכשיו אבי בן שימול גם מקבל הזהרה מקולנגי, עבירה טכנית על דיבורים. ג'ו תומסון עם הנקודה 12 שלו, הכדור הזה יישאר כמובן של גלבוע גליל. שתי דקות וחצי בתוך המחצית השנייה, שימו לב לאחוזים משתיים של גלבוע גליל, 14-23. לקשיר, עבירה, קובע מיילסון, די מעצבן את האנשים של חיפה פה. קזיץ להישך סיב, תומסון מתפנה ועכשיו יש שם עבירת תוקף של בני אסרור. כדור הזה יעבור לידיים הירוקות. מרבה כוח מוצא דונטה סמית, סמית זורק ברגע האחרון, מחטיא, סורקין מתמקם היטב, דאו מחוץ לקשת גם הוא, שוב זה לא טוב, מכבי חיפה לא פוגעת, אבל למזלה היא ממשיכה להוריד את הכדורים החוזרים מתחת לסל של גלבוע. סמית מגיש את זה לבן שימול שמגיש לסורקין שמחזיר לבן שימול שיקח את זה מחצי מרחק, ושוב לא טוב, נפתח זה ועושה סוף לכל החגיגה הירוקה מתחת לסל. אין עבירה, קובעים השופטים. תומסון, בלקשי, לסרור, שלא מצליח לתפוס את זה. קריסדאו, סל בעבירה לקריסדאו. אין לו ספק, השחקן מספר אחת של מכבי חיפה הערב.
אייזיה קזינס ילך אל הקו, בזמן שהקבוצה שלו ביתרון של 10 נקודות. ההפרש כבר היה גבוה יותר, עמד על 17 בשיא. אבל גלבוע לא ממש מדויק את הערב מקו העונשין, 9-17. נותן את זה לנש שמוצא דונטה סמית. אירון ולדז לא מסתכל על הסל אפילו ומעצבן פה את סוואן. את סמית כדור מצוין לסורקין, וחיפה שוב באזורים החד ספרתיים. רומא סורקין כבר עם 9. קזיץ חצי מרחק, אייזה קזיץ 5 נקודות שקטות לקזינס הערב. נש מכריח שוב פעולה, נתקל ביער הלבן של גלבוע גליל. קזינס קוסט טו קוסט. תחזיב, אין עבירה. קובע הסביר לי שהיה ממש 20 סנטימטר לידו. ולדז לא מסתכל על הסל. אירון ולדז, סורקין מסובב את חנוכי, מוב יפהפה של רומן סורקין, 11 נקודות יש לו. והנה מכבי חיפה מתחילה קצת להרים את הראש. תומאסון נש עליו, בלקשיר. בלקשיר לא טוב הערב למען האמת. סמית לקריסטאו, סורקין. סורקין חם, אבל מחוץ לקשת זה הולך לו פחות טוב. תומאסון ג'ו תומאסון ליפתח זיו, מהמקום לשלוש יפתח זיו. אפס משלוש הערב מחוץ לקשת. סמית, כמה כוח לדונטה סמית, אבל הוא לא מצליח לגמור את זה. הרבה מאוד החטאות של לאפים הערב למכבי חיפה. יפתח זיו שוב לשלוש ושוב בחוץ, ומהרגל של חנוכי כדור הזה יוצא החוצה. דאו לאלכס סוברביץ', דונטה שוב מסתבך, עבירה של סוברביץ', עבירה כמעט של כדורגל. בסופו של דבר קובעים השופטים שזו עבירה רגילה.
כרגע השופטים באמצעות פדה שלנו בודקים אם העבירה האחרונה של צ'וברוויץ' על יפתח זיו הייתה עבירה בלתי ספורטיבית, או שאולי זו הייתה עבירה רגילה. אנחנו עדיין ממתינים להחלטה. עבירה בלתי ספורטיבית, קובעים מאירסון וקולנגי, מה שישלח את יפתח זיו לזריקות עונשין, ולאחר מכן הכדור יישאר בידיים הלבנות של גלבוע גליל. הפעם זה לא היה בן שימול, מה שאתם רואים כאן זה את ההשלכות של עבירה בלתי ספורטיבית שביצע אלכס צ'וברוויץ' על יפתח זיו. עבירה שנשרקה לאחר התייעצות די ארוכה וצפייה במוניטור של השופטים ניר מאירסון ודוד קולנגי. שורה תחתונה, גלבוע גליל ממשיכה להוביל באזורים של 9 עד 11 נקודות כבר דקות ארוכות, ועוד עבירה עכשיו של מכבי חיפה, הפעם על פנייה סרור מתחת לסל. השופטים קובעים שזו עבירה של זריקות. הצעקות שאתם שמעתם כאן ברקע, אני מעריך ששמעתם, הן הצעקות של דניאל סואנה, שמתעסק פה לא מעט עם השופטים. נכון שהיו כאן כמה החלטות גבוליות, אבל מכבי חיפה לא ממש מצליחה למצוא את הקצב. אולי עכשיו זה יקרה שדון תסמיד סוף סוף קולע שלשה, שלשה ראשונה שלו הערב. בסך הכל יש לו 7 נקודות, עם 4 אסיסטים, 5 ריבאונדים. אבל אולי הנתון הכי מטריד מבחינת מכבי חיפה, 5 עיבודים. זה משהו שאנחנו רגילים לראות את דון תסמיד מאבד לא מעט, אבל הערב הם היו עיבודים קלים מדי, לא עיבודים שאפילו של תוך כדי משחק, אלא משהו כזה שמעיד על חוסר חיבור. בכל אופן, בן שימו לוולדז, בקושי מסתכל על הסל אירון וולדז הערב, אבל הוא סוחט את העבירה. האמת שהוא כל כך אנמי וכל כך לא עשה שום דבר, השורה הסטטיסטית שלו היא 0 נקודות ב-14 דקות, 0 מ-2 מהשדה. הוא באמת לא עשה כמעט כלום בדקות שהוא על הפרקט, אז קשה להתרשם מאיזושהי פעולה שלו, אבל עצם העובדה שהוא לא עשה יותר מדי זה די עונה על השאלה לדעתי, אם כי בוא ניתן לו את 100 החסד שלו. המצטיין ליגת הקורונה. והאם אתה יודע מה הנתון הזה אומר הערב? 0-4.
מייקל בריסקר מוביל את ההתקפה הזו של הירוקים מחיפה לבן שימול. בן שימול, לא הבן שימול שאנחנו זוכרים מהפועל אלעד, 3 נקודות עד כה. סמית כמעט מאבד את זה, ולדז תקוע בפינה. ולדז הולך עד הסוף חזק, אבל לא מצליח לסיים את זה. ותומסון יוליך את ההתקפה של גלבוע גליל, קזיס לחנוכי. החטאת לאב של חנוכי, זה לא פעם ראשונה הערב שהוא מחטיא במצב כזה של קרן סל. בצד השני בריסקר מראה איך עושים את זה נכון, ומכבי חיפה כל הזמן בפיגור, אבל באזור. חנוכי, אז בואו נסבר רק מה עשה הערב. 6 נקודות, 2-6 מהשדה, שני כדורים חוזרים, אבל בואו נשלים רק את מה שאמרנו לגבי יפתח זיו קודם, כי זה באמת גם מהאנשים שנמצאים סביב יפתח זיו, וגם בשיחות שהיה לי איתו, הוא מודע לעובדה שאם הוא רוצה לעשות את הצעד הבא, את האפגרייד בקריירה, הוא יהיה חייב לשפר את הכלייה מ-3, אז הערב הוא על 0-4, אבל גם את ה-0-4 האלה הייתי מחלק, היו לו שתי כליות חופשיות לגמרי שהוא החטיא, שתי שלשות שהוא די הכריח, אבל לפחות אני הייתי אומר שאת השלשות החופשיות הוא צריך לקלוע, וגם אותנו לא קולע הערב, למרות הכדורים הבעייתיים. כן, ובינתיים. אז הערב הוא רחוק 30% מהרף הזה. בזמן שנתנאל ארצי, אנחנו אופטימיים, נכון, עדיין זה יכול להשתפר. בינתיים נתנאל ארצי משלים מהלך של 3, הוא מגיע ל-9 נקודות. 9 נקודות מאוד שקטות לנתנאל ארצי, רק 9 דקות על הפרקט, אבל עם הפלוס מינוס השני הכי גבוה בקבוצה, פלוס 10 לארצי בדקות שלו על הפרקט, הוא מאוד משמעותי כשהוא משחק. בן שימול, תקפה האחרונה של מכבי חיפה, לגלבוע גליל אמור להישאר עוד כדור אחד. סמית נתקל בחלפון שעושה עבודה הגנתית נהדרת, אבל סמית לוקח את הריבון של עצמו ועם הרבה כוח שם את השתיים הללו. מינוס 10 למכבי חיפה, כדור אחרון לגלבוע גליל, יוביל אותו אייזיה קזינס מול בן שימול. קזינס ל-3, הכדור הזה של קזינס נכנס, וזה הקורנר הסיום של הרבע הזה. 30 דקות של כדורסל מאחורינו, גלבוע גליל 68, מכבי חיפה 55, והמשחק הזה, בוא נגיד, בשליטה של גלבוע, והיא מובילה בו בצדק וגם בפער שאכן מלמד על הפרשי הרמות בין שתי הקבוצות.
פתיחת הרבע הרביעי, כאן בגנר, גלבוע גליל, 68-55, המחזור הראשון בדלטה ספורט, הליגה הבלקנית. קזינס להעמיד גרשון מהפינה, גרשון מחתיך, הנוכי, שוב מחתיך, כמעט סל עצמי כאן, אבל הכדור הזה נופל שוב לידיים של קזינס, וגרשון יסדר פוזשן נוסף, התקפי של הקבוצה של ליאור לובין. ארצי מתבלבל שם, מה זה? אבל האלתור הזה נופל לידיים של חלפון לארצי, וכל כך הרבה ניסיונות לגלבוע בהתקפה אחת, בסופו של דבר הכדור גם יעבור דרך הטבעת. 70-55 לגלבוע גליל. בן שימול, כדור יפהפה לרומן סורקין. ככל שהשילוב הזה בין השניים הללו יעבוד יותר טוב והדינמיקה ביניהם תהיה טובה יותר, מכבי חיפה רק תרוויח. 13 לסורקין, זה בדיוק הפיגור של מכבי חיפה. קזינס חנוכי עם עוד שלשה, שלשה ראשונה הערב של יותם חנוכי משלושה ניסיונות. גלבוע עם 16 נקודות יתרון, סורקין מחזיר בשלשה מיד משלו, שתי הקבוצות פותחות בקצב גבוה. חלפון מרסס, זורק בסופו של דבר, אבל הכדור הזה לא נכנס. סורקין ילך אל הקו, רומן סורקין הוא איש במשימה בפתיחת הרבע הזה. סורקין מחטיא את הכדור הראשון. גם הכדור השני של רומן סורקין בחוץ. יפתח זיו. חן חלפון. רואה מולו את גיזדו. נתן את הכדור לגרשון. ארצי, נתנאל ארצי, זה לא טוב. עוד כדור חוזר בהתקפה של גלבוע גליל. יש לה 13 כאלה הערב. חנוכי מחטיא, זה נופל לידיים של דונטה סמית. בן שימול לדונטה. בן שימול, הכדור זז יפה בהתקפה של חיפה. סוקין לא גומר את זה בפנים. תחזיב, דונטה שולח יד בכדור, אומרים השופטים, אבל חלפון מגיע משום מקום וגונב את המסירה הזו של דונטה. גרשון יפתח זיו, עד הטבעת הולך יפתח זיו. סל ועבירה ליפתח, אז הוא מוותר על השלשה. הנה דרך יותר קלה לעשות נקודות, בטח מבחינתו. ודניאל סואני לוקח פסק זמן שהקבוצה שלו בפיגור של 15.
להמשיך, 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 חזק, חזק, חזק. יפתח זיו לא משלים מהלך של שלוש מקו העונשין, אבל גלבוע גליל עדיין ביתרון מבטיח בין 15 נקודות, בין שימון לבריסקר. דונטה סמית, הרבה כוח הולך דונטה, מוציא עבירה מנתנאל ארצי. בריסקר עם הלוח לא מספיק טוב, עוד הזדמנות לבריסקר, הכדור הזה יישאר של חיפה. בן שימול לבריין נש, סיבוב יפה של נש, מסיים את זה היטב עם הלוח. זיו, כדור קצת קשה לארצי, מצליח להשתלט עליו, חלפון לשלוש, לא מספיק טוב, אבל יפתח זיו מתקן, יפתח זיו מגיע ל-12 נקודות. בריין נש, 4 נקודות רצופות שלו. של הקו, לא הצלחה גדולה הערב מן הטווח הזה, אבל הפעם הוא דווקא מדייק, 3 מ-6 יש לו, 10 נקודות לבריין נש. יפתח זיו שוב מאלטרנטיב פנוי לסל, וזה סל קל, קל מדי הייתי אומר מבחינת מכבי חיפה. בן שימו לדונטה סמית, הרבה כוח הולך דונטה סמית, עבירה של חנוכי, סמית ילך אל הקו. ג'ורדן כהן בינתיים עולה אל הפרקט, משחק כזר ג'ורדן כהן נכון לרגעים אלה במכבי חיפה, עדיין לא השלים את תהליך האזרחות שלו. ג'ור תומסון, גלבוע גליל ביתרון 12, עבירה. 5:15 לסיום המשחק. הבחורצ'יק הזה פה במסכה יכול להיות די מודאג ממה שהוא רואה. עידו קושיקרו מגיע לתמוך מקרוב, כן, ידיד המחלקה, ראינו אותו הרבה בתקופה האחרונה בהישרדות, אבל הלב שלו הוא ירוק לגמרי, והוא לא כל כך מרוצה ממה שהוא רואה ערב עם מכבי חיפה. בלק שיר בינתיים ספק עבירה, אבל זה לא מפריע לו לסיים את זה היטב. גליל, כן, אבל הוא לגמרי חיפה, הוא גר בחיפה, הוא לקח חליפות עם חיפה. כן, האמת שהלב שלו קודם כל עם שני הילדים שלו, שזה באמת, יצא לי לפגוש אותו עם שניהם, אבל מבחינת מועדון הוא לגמרי מזוהה כיום לפחות עם מכבי חיפה. יוצא לו להתייעץ, ההנהלה הנוכחית, הייתי אומר, מתייעצת איתו הרבה.
בכל אופן, בלקשיר מסיים את זה. וגלבוע גליל ביתרון של 14 נקודות, כמו שאמרתי, מכבי חיפה, גם אם היא קצת מתקרבת, אז זה לא מספיק, היא מקטינה ל-9 וגלבוע שוב בורחת ל-15. נש בינתיים סובר את הנקודות שלו, זו כבר הנקודה ה-15 שלו, של בריין נש. אז הנה שוב, זה נראה כאילו מכבי חיפה בתמונה, אבל היא לא ממש מצליחה להתקרב לגלבוע גליל. יפתח זיו עם הכדור, עליו שומר ג'ורדן כהן, שעלה לראשונה ערב לפרקט ממש לפני דקות בודדות. לקשיר, זה נכנס שוב, וגם הוא צובר נקודות בדקות האחרונות, מגיע ל-13, 85-72, והזמן לא כל כך משחק לטובתה של מכבי חיפה, שנמצאת בפיגור של 13. ג'ורדן כהן אגב משחק, סליחה? הוא כרגע משחק כזר, הוא כרגע משחק כזר עד אשר יוסדרו כל העניינים, כי לצורך העניין בליגה הבלקנית אנחנו יודעים החוקים, לפחות מבחינת ישראלים הם לא כל כך משמעותיים, וגם הרישום שלו כזר לא אמור להשפיע על הליגה, כך שנכון עכשיו מכבי חיפה משתמשת בו כזר החמישי, בינתיים הוא שומר על עמית גרשון. לא דיברנו הרבה על עמית גרשון הערב, אבל הוא עשה עבודה טובה למרות העיבוד הזה, 7 נקודות יש לו, אבל היה משמעותי מאוד במחצית הראשונה בדקות של הבריחה של הקבוצה שלו. עכשיו ליאור לובין מרגיש שהדברים לא כל כך עובדים בדקות האחרונות לגלבוע גליל, אז הוא לוקח פסק זמן, אבל עדיין היתרון של גלבוע 11 נקודות, 85-74, לא פחות מ5 שחקנים בספרות כפולות בגלבוע גליל כשמוביל אותם. שימו לב, יפתח זיו עם 14, אמנם לא קולה השלשות, אבל עדיין הקלה המוביל של גלבוע גליל. נכון, דיברנו עליו ואמרנו שבגלבוע גליל מדברים עליו כעל אולי האקסיט הבא, לא שהם ירוויחו עליו כסף, אבל כאיזשהו שחקן שעושה את הצעד הראשון באירופה כאן בגנר, אולי בדרך לקריירה גדולה, כמו שראינו כאן שחקנים כמו זקלי די ואחרים. אגב, הוא שיחק איתו אפילו באותו קולג' למשך שנה אחת. בכל אופן, כרגע זה יפתח זיו, אולי עכשיו, לא, 0-5 ליפתח זיו מחוץ לקשת. דונטה סמית, האם מכבי חיפה יכולה להוריד את הפיגור שלה לאזורים החד ספרתיים וקצת להלחיץ את בעלת הבית גלבוע גליל? נש דאו קצת מאופק בחצי הזה, כדור הזה לא טוב, בלקשיר כותף עוד כדור מתחת לסל. גלבוע עכשיו עם כל שלושת הזרים על הפרקט. נספר שלמשך לא מעט דקות ברבע הזה החמישייה של ליאור לובין הייתה ישראלית כולה על הפרקט, אבל עכשיו כאמור גם קזיץ, גם תומסון, גם בלקשיר לצידם יפתח זיו ויותם חנוכי. הכדור הזה יישאר של גלבוע. עיניכם הרואות, 2:19 לסיום המשחק כאן בגנר. דאו לוחץ את תומסון וכמעט גונב את הכדור שיישאר בסופו של דבר בידיים של גלבוע. אותן 14 שניות על שעון ההתקפה. אמרנו קודם שיפתח זיו מוביל את הקלעים של גלבוע עם 14, אז בלקשיר עם 13, קזין 12, תומסון 12 וארצי 11, שחנוכי תורם 9, אולי גם חנוכי יגיע לדו ספרתי עכשיו, זה לא קורה, כי סוקין על הריבאונד
התקפת המעבר הזו של מכבי חיפה עם קריס דאו. סורקין לא מסתכל על הסל, גם לא דונטה סמית. עכשיו הוא עושה את זה, לא מספיק טוב. דאו מרחף מעל בלקשיר. הכדור הזה בידיים שלו, נש. נש ילך לסל, ונש סוחט עוד עבירה. נש ילך לקו העונשין גם. לא הצלחה גדולה הערב לבריין נש מהקו, 2-5 בסך הכל בביקורים הקודמים שלו מהטווח הזה. לגלבוע גליל, כדור של תומאסון לקזינס, מאתרת יפתח זיו. זיו על קו הבסיס, מחליט באוויר שהוא מוסר לארצי. ארצי הולך עם הרבה כוח, הגנה טובה של חיפה עכשיו, אבל בלקשיר מעניש למרות ההגנה הטובה של מכבי חיפה, וככל הנראה זה היה המסמר האחרון מבחינתם של הירוקים הערב. אולי לנש יהיו תשובות. נש קולע, ונש אמרנו צובר נקודות בקצב מסחרר ברבע הזה, הוא כבר על 22, קלה המוביל של מכבי חיפה, שנמצאת בפיגור של 9 נקודות, כנראה שנש והחברים שלו התעוררו קצת מאוחר מדי. אנחנו אוטוטו נכנסים לדקה האחרונה של המשחק הזה, מחזור הראשון בליגת דלה ספורט, הליגה הבלקנית. תומאסון מסיים בשמאל, וג'ון תומאסון קובע 90-79, מאלץ את דניאל סואנה לקחת פסק זמן, אם כי ספק אם מכבי חיפה מסוגלת לשנות. ננסה להקשיב לדניאל סואנה במהלך פסק הזמן הזה. האמת שאנחנו די קרובים אליו. כן, קצת פחות מדקה נותרה למכבי חיפה כאן לנסות ולהקטין את ההפרש. לשאלתך אלי, לא שמעתי את דניאל סואנה מדבר על החשיבות של ההפרשים. הוא בעיקר ניצל את פסק הזמן הזה כדי לצעוק על השחקנים שלו על הפוזיישן ההגנתי האחרון, במיוחד על רומן סורקין, שלא חוזר לפרקט. הנה יפתח זיו לתומאסון, נש מבצע את העבירה הזו. עבירה רביעית קבוצתית של מכבי חיפה. עושה רושם שכן במכבי חיפה מודעים לעובדה שההפרשים עשויים להיות אלו שבסופו של דבר יכריעו את זהות הקבוצה שתסיים במקום הראשון בבית בית של הליגה הבלקנית וגם תעלה לחצי הגמר. יכול להיות שהם ייקחו גם את פסק הזמן הזה כדי לדבר על נושא ההפרשים, כי עכשיו זה תורו של ליאור לובין לקחת פסק זמן.
שניות אחרונות בגנר, אנחנו חוזרים מפסק הזמן. 38 שניות. 38 שניות נותרו כאן על השעון. סורקין מבצע עבירה מהירה על תומאסון. נשלח אותו לקו. עכשיו גם אבי בן שימון יחזור במקומו של ג'ורדן כהן. לא תרחות המיוחד ג'ורדן כהן בחמש הדקות שלו כאן על הפרקט בגנר. ייתכן שיש לו מה למכור, אבל אנחנו נצטרך לחכות ולראות בהמשך העונה אם הוא באמת מתאים לליגה הזו. תומאסון קולע את הראשונה, ג'ו תומאסון עם 15 נקודות. אמרנו חלוקה מאוד יפה של הנקודות בגלבוע גליל. אפשר להרגיש, אם אני מסתכל על המשחק הזה במקרו, אפשר להרגיש שגלבוע גליל היא קבוצה שיש איזושהי המשכיות מהעונה שעברה. חלק מהעוגנים המרכזיים נשארו כאן בהשוואה למה שהיה פה, בטח בליגת הקורונה בחיפה, הרבה מאוד שינויים, ובינתיים למרות ההפרש הגדול עוד פסק זמן, כשהפעם זה תורו של סואנה לקחת אותו. נעבור בזריזות על הקלעים של מכבי חיפה, שם בניגוד ל... תחזיב להתקפה האחרונה של גלבוע גליל, ועושה רושם שהיא בכלל לא תתקיים. שתי הקבוצות ימשכו את הזמן, או שלא. נראה שיפתח זיו, נראה היה שיפתח זיו לא ייקח את הכדור האחרון, אבל זה קורה. זיו, אין עבירה של סורקין. קריס דאו, כדור אחרון, מאבד אותו. וגלבוע גליל מנצחת 92-81 את מכבי חיפה, ופותחת את הליגה הבלקנית עם ניצחון. קרי בלקשיר וג'ו תומאסון מובילים עם 16 נקודות. הקבוצה של ליאור לובין